מסע בזמן, נמריא למעלה כמו בחללית, אל העבר ובין שם לכאן, רחוק מפעם. ארץ עתיקה ובה נמצא סימן למטבעות הזמן. בארמון הזמן אני יושבת ומולכת כאן על העולם, פה נולדה מזמן כל ההיסטוריה. נפנפו חזק כי כבר נהיה לחם, רוצה עכשיו לים. שען הרע, הורס קבוע את השעונים הוא מסובב, את כל המחוגים מעיף ברוח, מנסה לשדוד את מטבעות הזמן, לשלוט על העולם. אם ניסע בזמן עכשיו קדימה עוד מיליון שנה אל העתיד, בוא נמציא מכשיר או צעצוע שיטיס עכשיו מכאן ועד בכלל למעלה לחלל. שמש זהו העתיד והעבר, השעון סובב עכשיו קדימה, מטבעות הזמן עושים זימן, המחתרת שוב מהר דוהרת להציל עכשיו את העולם ואת הזמן. איזה שיר, איזה מילים. חברים, ברוכים הבאים לתוכנית מסע בזמן על הפסטיגלים, של רוני לוי ושביט גורן. בואו נדבר תכלס. איזה שנים של הפסטיגל הכי טובות? כולם יודעים שזה השנים של בערך מהפסטיגל גיבורי העל עד ללילה מטורף במוזיאון לדעתי, שזה כזה 2004 עד 2010. את רוצה להסביר למה? אני חושבת שזה פשוט, זו התקופה שגם, זה הגיל שאני הייתי. אבל מה הקטע של פסטיגל? דופקת פה ספיץ'. מה הקטע של פסטיגל? אסקפיזם, בריחה מהמציאות. אז אל תראו לנו סיטואציות שקורות לנו בבית ספר על הבמה. הם באים בשביל לברוח מהמציאות. פאקינג חופש חנוכה. אל תזכירו להם שהם בבית ספר. אז מה הם עושים להם? הייסקול מיוזיקל, הייסקול פסטיגל, whatever. לא לזה הם באו לדמיון, לפנטזיה. האמת שכן, ושם לפי דעתי הפסטיגל התחיל להיהרס. יודעת מה? בואי נשאל איזה מישהו ככה מבפנים, הוא יגיד לנו איך הוא בעצם חווה את כל הדבר הזה. מה זה, שביט, מה את עושה? אני מתקשרת לטל מוסרי. היי טל. שלום, שלום, אהלן. רצינו לשאול אותך כמה שאלות. נתחיל מהשאלה הכי חשובה. איזה פסטיגל הכי אהבת לעשות? אימא'לה, זו השאלה הכי חשובה, אבל היא גם הכי קשה. עשיתי באמת 10 פסטיגלים,
כל אחד היה יחיד ומיוחד, וכל אחד פגש אותי ברגע אחר בחיים שלי, ונשארו לי ממנו המון זיכרונות, גם מאחורי הקלעים וגם מהקהל, אבל בסוף אני חושב, אולי בלחץ הקהל, על פסטיגל פנטזיה, זה הפסטיגל שאני אזכור כל חיי, באמת היה שם משהו מיוחד, הכי פסטיגלי שיש, הכי כיפי שיש, ועד היום. והעדפת לעשות דואטים או שירי סולו? פעם ראשונה לדעתי בתוצאות הפסטיגל, אם אני לא טועה, הציע לי לעשות דואט, ישר חשבתי שזה משהו מיוחד. הדואט הראשון שלי היה עם דון לני גבאי, אחרי זה עם רוני דואני. אז אני משלב מתוך 10 פסטיגלים, יש לי 2 דואטים, אז זה נחמד. ועוד שאלה קשה, עם מי הכי אהבת להופיע? וואו, זו באמת השאלה הכי קשה. האמת שאני חייב להגיד שפסטיגלים אצלי זה כמעט חלק מהחיים שלי. אני יכול להגיד שב-1997, אני מתאר לעצמי שזה עוד לפני שנולדתם, היה הפסטיגל הראשון שלי, ושם פגשתי חבר מאוד מאוד קרוב, שלצערי כבר לא איתנו, את אמיר פרישר גוטמן. הוא היה אז בלהקת היי-פיי, ואני הייתי מנחה צעיר בערוץ הילדים, ואיכשהו מאוד מאוד התחברנו, והייתה חברות מאוד מאוד יפה ואמיצה. אמיר הוא גם זה שכתב לי אחרי זה את כל השירים בפסטיגלים, אם זה איש השאלות, ושיר אהבה צרפתי, וראש בראש, והרבה שירים טובים. לאמיר אני מאוד מתגעגע, וזה אחד האנשים שהכי נהניתי להופיע איתם על הבמה. כמובן הפרטנריות שלי, דון, לני גבאי וגם רוני, סופרסטאר, רוני דואני. אבל יש לי עוד המון חברים מהפסטיגל, אם זה דניאל ליטמן, אם זה תובל שפיר. כשאתה מתחיל פסטיגל זה כמו להיכנס למילואים כזה. אתה נכנס וזה הופך להיות גם החברים שלך, גם המשפחה שלך. כל מי שבפסטיגל זה החיים שלך, ואתה לוקח משם חברים לכל החיים וחוויות לכל החיים. אבל מאחורי הקלעים זה וואו, באמת וואו, אחד גדול. ואיזה דמות שלך הכי אהבת? טוב, כמובן שאני אגיד איש השאלות, כי כולם כל כך אוהבים את שיר השאלות ואת איש השאלות, וגם היה לי איתו כמעט נס, כי באחד הפסטיגלים איש השאלות תמיד הופיע, יצא מתוך איזה קסם כזה, שקוסם הממלכה של פסטיגל פנטזיה, חזי דין, היה צריך להוציא אותי מתוך איזה קסם, ויום אחד הקוסם חזי דין נרדם. זה מאוד מאוד אינטנסיבי לעשות כל כך הרבה הצגות והופעות, והוא פתאום נרדם ופשוט לא הופיע על הבמה, ואני הייתי כלוא בתוך הקסם הזה, בתוך איזו ארונית קטנה כזאת, בתוך מעין מגירה. חשבתי שאני הולך למות על במת הפסטיגל, אבל אז קטורזה באמת הצליח לפרוץ את המנעול ולהוציא אותי בחיים. אז איש השאלות, אין פסטיגל שלא אהבתי, זה בעיה. ברור, קשה. ושאלה שממש מעניינת אותי, יצא לך לסרב להופיע בפסטיגל? האמת שכן, בשנים האחרונות זה לא ממש סירבתי, כי אני מודה שכשהפסטיגל אומר לי בוא, אני תמיד בודק איך אני יכול לעשות את זה, אבל בשנים האחרונות אני משחק בתיאטרון הבימה. בשביל לעשות פסטיגל בעצם צריך להיעדר מהתיאטרון חודשיים, אז אני עדיין לא מצליח למצוא את הנוסחה, שגם הבימה ייתנו לי את ברכת הדרך, וחודשיים אני לא אהיה בהצגות ואהיה על במת הפסטיגל. זה לא שיוצא לסרב, אבל אנחנו לא מצליחים למצוא את התאריכים ואת הזמינות כדי שאני אחזור לפסטיגל. אני מאמין שזה יקרה אולי שנה הבאה. זה יותר כיף או מעייף להיות בפסטיגל? פסטיגל זה, אמנם זה עבודה קשה, צריך להגיד, זו עבודה קשה מאוד, אם אתה לוקח באמת את המקצוע הזה, כמו שאני לוקח אותו מאוד ברצינות, כי לעשות יותר מ-100 הופעות, ושגם ההופעה ה-60 או ה-70 או ה-80 ירגישו כמו ההופעה הראשונה, שאתה צריך לעשות באותה אנרגיה, באותה תשוקה, באותה אהבה, זה עבודה מאומצת, ואתה מוותר גם על המון דברים, על חיי חברה וחיי משפחה, אבל אתה מרוויח את הדבר שנקרא פסטיגל, שזו בעיניי עד היום הבמה הכי מדהימה שאפשר לחלום עליה. אתה חושב שהפסטיגלים של היום עברו שינוי בזמן האחרון מהפסטיגלים של פעם? אני חושב שהפסטיגל, הגאוניות שלו זה שהוא ידע כל פעם לשנות ולהשתנות, לא להישאר מקובע. אז נכון להיות שיש כאלה שהם כבר בוגרים יותר, ואומרים שאנחנו מתגעגעים לפסטיגלים של פעם. אני לא מתגעגע למה שהיה. גם בקריירה שלי אני אף פעם לא מתגעגע למה שהיה, ואני תמיד אומר תודה ומעניין אותי מה שיש כרגע. אני חושב שהפסטיגל כן ידע לשנות ולהשתנות ולהיות עדכני, ולהביא עדיין את נבחרת הכוכבים הכי טובה שיש והכי מעניינת שיש. אז אני לא מתגעגע למה שהיה, אני אומר תודה על מה שהיה ועדיין אוהב את מה שהיה. אתה חושב שהמסרים עדיין עוברים?
אני חושב שהפסטיגל יש לו כוח כל כך גדול, הוא מחויב להעביר מסרים טובים וחיוביים, אני חושב שהם מתאמצים נורא לעשות את זה. לפעמים זה יוצא יותר טוב, לפעמים זה יוצא פחות טוב, אבל צריך לזכור, פסטיגל קודם כל זה מופע שבא לבדר אותך ולעשות לך כיף, ואני חושב שבזה הפסטיגל בשנים האחרונות מצליח לעשות את זה. תמיד היה לי חשוב לא רק לבדר את הקהל ולגרום לו לרקוד ולשיר, אלא גם להעביר לו מסר, כי לפסטיגל יש המון המון כוח. והפסטיגל, אתם יכולות להעיד כמה הפסטיגל השפיע לכם על החיים, וכמה הוא השפיע עליי על החיים, ועוד הרבה דורות של ילדים והורים, ולכן יש מחויבות לפסטיגל, לא רק לבדר, אלא גם להעביר מסרים. אני חושב שזה צריך לעשות את זה בלי בושה. אתה חושב שמבחינה עלילתית אין שינוי בגלל הדור של היום, אם נגיד היה מלא צעקה גדולה לגבי שיר הסלפי שיצא, או שפתאום עושים מפסטיגל פנטזיה, עוברים לבית ספר? מה אתה חושב על המעבר מהפנטזיה לריאליזם? אני דווקא אוהב שמשלבים פנטזיה וריאליזם. צריך להבין, הפסטיגל קודם כל זה מופע, ולפעמים זה באמת מצליח יותר ומצליח פחות. יש פסטיגלים באמת שנשארו לנצח, כמו פסטיגל פנטזיה, שכולם מדברים עליו עד היום, וזה חלק משמעותי בילדות שלהם ובחיים שלהם. זה תלוי הרבה במי שכותב את הפסטיגל, ומי שחלק מהצוות של הפסטיגל, מי שמופיע על הבמה. לפעמים זה מצליח יותר, לפעמים זה מצליח פחות. נאחל להם שהשנה זה יצליח להם, אבל לפעמים זה יותר טוב, לפעמים זה פחות טוב. אבל עדיין הפסטיגל הוא חלק מהחיים שלנו והילדות שלנו, כולנו מקווים שהפסטיגל השנה יהיה טוב, ומעבר לבידור וכיף וריקודים ושירים, הוא באמת ישאיר פה משהו לעוד הרבה שנים. ומה אתה חושב שיש בפסטיגל פנטזיה ספציפית שהוא נחשב הכי מוצלח? פסטיגל פנטזיה חיבר בין ילדים מאוד מאוד קטנים, צריך לזכור יפשל יובל הבולבל, אף אחד לא זוכר, אבל יובל הבולבל למשל הופיע שם, ולבין קהל מאוד בוגר. אני באמת חושב שהסוד של פסטיגל זה שהוא לא הולך למקומות רק הבוגרים יותר והרעשניים יותר, רק לנוער. אני חושב שיש משהו בפסטיגל שגם אם אתה בן 12, 13, 14 או 15, אתה רוצה לחזור להיות ילד. זה הפסטיגל הצליח. כל אחד מצא בו את המקום שבו. גם אם היית בן 5, גם אם היית בן 10, וגם אם היית בן 17, חשבת שהפסטיגל הזה נכתב בשבילך, והוא מבוצע בשבילך, אתה הקהל שלו. אני חושב שזה הסוד של פסטיגל פנטזיה, שהוא הצליח לחבר ולגעת בקהלים בכל הגילאים. טוב, אני חושבת שזה רק מתבקש עכשיו לשמוע את איש השאלות. כן, זה כיף. אני מזמין אתכם גם לשמוע את השיר וגם לבוא ב-11 באוקטובר. אנחנו חוזרים לפסטיגלים של כל הזמנים עם המון אורחים, אפילו חלקם מגיעים מחוץ לארץ כדי לשיר לכם את השירים שגדלתם עליהם, וגם כל התוכניות וכל הסדרות, ויהיה כיף גדול. היה לי כיף לדבר איתכם. נתראה בפסטיגל הבא. שאלתי את עצמי לא פעם למה אני עסוק כל כך בשאלות, כל החיים מחפש את התשובות. שאלתי וחפרתי ומצאתי שזה טוב וזה לא מיותר, ויש מצב שיהיה יותר מאושר. אז אני שואל אתכם כדי שתבינו בעצמכם. בוא תפעיל קצת את הראש, כי אין ממה לחשוש. אתה שואל את השאלות, משמע אתה קיים בין כל הבלגן. כן, העתיד כבר כאן, את התשובות עוד תקבל שיעבור קצת זמן. כשיעבור קצת זמן. מותר לך לשאול ולחפש את התשובות ורק אל תוותר, גם אם זה לפעמים קשה יותר. תמצא את התשובה, תבין, תרגיש את ההבדל, ואז תראה חבר שממולך עולם יפה יותר. אז אני שואל אתכם כדי שתבינו בעצמכם. בוא תפעיל קצת את הראש, כי אין ממה לחשוש.
שואל את השאלות, משמע אתה קיים בין כל הבלגן, כן העתיד כבר כאן, את התשובות עוד תקבל שיעבור קצת זמן. כשיעבור קצת זמן, כשיעבור קצת זמן. תפעיל קצת את הראש, כי אין ממה לחשוש. אתה שואל את השאלות, משמע אתה קיים בין כל הבלגן, כן העתיד כבר כאן, את התשובות עוד תקבל שיעבור קצת זמן. תפעיל קצת את הראש, כי אין ממה לחשוש. אתה שואל את השאלות, משמע אתה קיים בין כל הבלגן, כן העתיד כבר כאן, את התשובות עוד תקבל שיעבור קצת זמן. כשיעבור קצת זמן. איזה איש אגדה. אני חושבת שאני צריכה אבל לשמוע גם מישהו מהדור החדש. מה זה, מה את עושה? מתקשרת לאחותי. היא שנתון 2009 ומעריצה מושבעת של פסטיגלים. והיא ראתה גם את הפסטיגלים של השנים שלפני שהיא נולדה, כמו קונג פו פנדה, פנטזיה, וגם את של היום. האחות של רוני, איך קוראים לך? קוראים לי שירי. ואיזה פסטיגל את הכי אוהבת? פסטיגל פנטזיה. למה? בגלל השיר של 3 חברות, אני מאוד אוהבת את השיר, ולא יודעת, התחברתי. ואיך יצא לך לראות את הפסטיגל הזה אם עדיין לא נולדת? מדיסקים שהחיות שלי הביאו וכזה, אז איזה שנים את הכי אוהבת של הפסטיגל? הפסטיגלים של עכשיו או של פעם? של פעם. את יכולה להגיד לי למה? לא יודעת, אהבתי יותר את הרעיונות מאשר של עכשיו, וזהו בתכלס. כאילו, יותר אהבתי את הרעיונות. יותר אהבת שזה היה מנותק מהמציאות, שזה היה יותר פנטזיה? כן, יותר פנטזיה, כן, בגלל זה גם התחברתי לפסטיגל פנטזיה. כמו כולם. כמו כולם. אפילו תלמוד סרי אמר את זה. הכי כיף להרגיש כמו ילד. אז תודה רבה שירי. תודה לכם. טוב, נשאר רק לתת למאזינים לקבוע את דעתם. אז מה אתם חושבים? איזה שנים של הפסטיגל היו יותר טובות? האמת שאני מאוד נהניתי. גם אני מאוד נהניתי. ותודה מיוחדת לרוני ורטהיימר ועדי לוי על הליווי של התוכנית. ותודה לכם מאזינים יקרים שהאזנתם. אני הייתי רוני לוי. ואני הייתי שביט גורן. להתראות.